הזנת נתונים באקסל היא קלה ופשוטה. כל שעלינו לעשות הוא לעמוד בתא הרצוי ולהזין את התוכן. לדוגמה, בואו נזין את הכותרת ‫רשימת סרטים. לסיום, לחצתי על Enter. אני רוצה להסב את תשומת ליבכם לשורת המצב בתחתית המסך, כאן, היכן שמופיעה המילה מוכן. לכל תא יש מספר מצבים. מוכן, כלומר אתה מוכן להקלדה. בואו נקליד את שם הסרט הראשון. שימו לב שתוך כדי ההקלדה השתנה המצב להזנה. על מנת לצאת ממצב הזנה, כל שעליי לעשות הוא ללחוץ על Enter. שימו לב, ירדנו תא אחד למטה, וסטטוס התא השתנה למוכן. בואו נקליד את שם הסרט הבא, אך הפעם, במקום ללחוץ על Enter, נוכל ללחוץ על tab. שימו לב שמצב התא הוא הזנה, אולם לאחר לחיצה על מקש תא במקלדת, עברנו למצב מוכן. בואו נחזור לתא A4 ונזין את שם הסרט הבא. ושוב, אנו במצב הזנה. דרך נוספת לצאת ממצב ההזנה, היא ללחוץ על ה-V שבשורת הנוסחאות. שימו לב כאן, ה-V הזה לא מופיע כל עוד לא התחלנו להקליד בתא. אני לוחצת על V, ושימו לב, ה-V נעלם, ואתה חזר למצב מוכן. בואו נרד עוד תא אחד למטה ונקליד את שם הסרט הבא, המקהלה. אני מתחילה להקליד את האות ה', ושימו לב, אקסל משלים לי באופן אוטומטי את הסרט הערפדים. אקסל מנחש את הנתונים שאותם נרצה להקליד. מכיוון שכבר הקלדתי שם של סרט שמתחיל באות ה', כאשר אני מקלידה כעת את האות ה', אקסל משלים אוטומטית את שם הסרט הקודם. אם ארצה לבחור בסרט אחר, כל שעלי לעשות הוא להמשיך את ההקלדה. לסיום אל על Enter. אני חוזרת לתא A5, שבו הקלדתי את שם הסרט, המקהלה. שימו לב לחלקו התחתון של המסך, כאן, תוכלו לראות שאתה נמצא במצב מוכן. כפי שאמרנו, מוכן, אתה מוכן להקלדה. כלומר, אם אקליד עכשיו שם של סרט אחר, לדוגמה, מה שהקלדתי מחליף את מה שהיה כתוב קודם. כלומר, אין צורך לחזור לתא. ללחוץ על מקש שדלית במקלדת ולהקליד את שם הסרט החדש. כל שעלינו לעשות הוא לעמוד בתא ופשוט להקליד את התוכן הרצוי. אולם ישנם מקרים שבהם אנו מעוניינים לערוך את התוכן. אני חוזרת לתא A5 ומעוניינת לשנות את שמו מארלוזורוב 77 לארלוזורוב 66. אולם אינני מעוניינת להקליד מחדש את כל השם. כל שאני מבקשת לעשות הוא לערוך, להחליף את 77 ב-66. לצורך כך עליי להכניס את התא למצב עריכה. שימו לב, מצב התא הוא כעת מוכן. ישנן מספר דרכים לעבור למצב עריכה. ראשית, אוכל למקם את הסמן בשורת הנוסחאות כאן. לסמן את הטקסט הרצוי. שימו לב לתחתית המסך. התא כעת במצב עריכה. אקליד את הערך החדש, ולחץ על Enter. דרך אחרת להעביר את התא למצב עריכה היא לעמוד בתא הרצוי A5 וללחוץ על F2 במקלדת. גם כאן התא במצב עריכה, אוכל לסמן את הנתונים, נוח לי יותר לסמן אותם בשורת הנוסחאות, ולהחליף את התוכן. דרך שלישית להחליף היא פשוט לחיצה כפולה על התא, שימו לב, התא כעת במצב עריכה, אוכל לסמן את הנתון, ולהחליפו בנתון החדש.